שלום רב, אנחנו נתחיל היום את נושא מספר 8, ובו אנחנו נעסוק בשלושה סוגים עיקריים של פעילויות. הסוג הראשון יכלול הפיכה של משתנה רציף למשתנה בדיד או למשתנה קטגוריאלי, ומיד אנחנו נדגים את זה. והסוג השני יעסוק בחישוב של משתנה חדש. הדבר האחרון שנעסוק בו בפרק הזה נקרא קידוד מחדש, או באנגלית זה נקרא recoding. נפתח בדוגמה ראשונה שבה אנחנו ניצור משתנה קטגוריאלי ממשתנה רציף. אנחנו עובדים על הקובץ דמו נקודה סב, ואנחנו נתייחס כרגע למשתנה שנקרא income, כלומר הכנסה שנתית באלפי דולרים, ואנחנו נרצה להפוך את המשתנה הרציף הזה למשתנה קטגוריאלי שנקרא לו in-cut או in-cut מקף 2, והוא יכלול 4 קטגוריות הכנסה, פחות מ-25,000, בין 25 ל-50, בין 50 ל-74, או 75,000 דולר ומעלה. כדי לעשות את הדבר הזה ניכנס בתפריט לטרנספורם, ונבחר באפשרות Visual Binning, כפי שאני מראה כרגע. נפתח לנו מסך Visual Binning. המשמעות של המושג Binning הוא לקחת 2 או יותר ערכים קרובים ולקבץ אותם לאיזושהי קטגוריה אחת משותפת. או בשפה יותר פשוטה, אנחנו לוקחים משתנה רציף ורוצים לחלק אותו למספר קטגוריות, אבל בצורה אוטומטית, בצורה ממוכנת, לא בצורה ידנית. אנחנו נבחר מתוך הטור בצד השמאלי את המשתנה income, אני מסמן אותו, ונעביר אותו ל-variables to bin. לא נקליק על הגבלה limit number of cases, אנחנו לא רוצים להגביל את מספר הרשומות, ונקליק על continue. קיבלנו מסך גדול יותר של visual binning עם איזושהי היסטוגרמה. אנחנו מצביעים על המשתנה income. income הוא המשתנה המקורי שלנו. מה שאני מצביע פה, ה-bind variable, זה המשתנה שאותו אני רוצה ליצור מתוך המשתנה שאנחנו רואים אותו כרגע. למשתנה החדש הקטגוריאלי אני אקרא in-cut, כדי להבדיל אותו ממשתנה שכבר קיים בתוך הקובץ. אנחנו נקרא לו in-cut מקף 2. הלייבל שלו, נשנה אותו פה קצת, זה household income in 1000, במקום המילה bind נמחק אותה ונכתוב category. אפשר לכתוב את זה גם בעברית, לא משנה. כעת יש לנו 2 אפשרויות ליצור את המשתנה הקטגוריאלי. אני אדגים כרגע את האפשרות הראשונה, שהיא האפשרות הידנית. אם נסתכל על האזור הזה, אנחנו צריכים תחת הכותרת upper endpoints לבחור אחת משתי אפשרויות. ברירת המחדל זה included. included זה קטן או שווה. כלומר, הגבולות שאני אגדיר אותם, למשל אני אגדיר 25,000 דולר, אם אני בוחר included זה כולל 25,000 דולר. אם אני אבחר את excluded, מה שכרגע אני רוצה, זה עד 25,000 דולר, אבל לא כולל. ואם הקטגוריה הבאה תהיה 50,000 דולר, אז excluded זה לא כולל את ה-50, אלא מה שמתחתיה, כלומר 49. אז excluded זה קטן, included קטן שווה. אני בוחר כרגע ב-excluded, ואני שם את הסמן על המילה high מתחת ל-value. ואני אתחיל להגדיר באופן ידני את הקטגוריות. הקטגוריה הראשונה, 25,000, אנחנו כותבים רק 25, כי המשתנה הזה בנוי באלפים. אני כותב 25, ומקליק על חץ תחתון למטה. הקטגוריה הבאה תהיה 50, והקטגוריה הבאה 75. עשיתי פה 3 חיתוכים, ונוצרו 4 קטגוריות. עד 25, בין 25 ל-50, אבל לא כל ל-50, זאת אומרת 49, בין 50 ל-75, והי זאת תהיה הקטגוריה של 75 ומעלה. הלייבל הראשון שלי, אני אקליד אותו עכשיו, ואני אקרא לו פחות מ-25,000 דולר. נוודא שאנחנו בעברית. פחות מרווח אני עושה 25, חץ תחתון, 25, הקטגוריה השנייה 25 עד 49,
והקטגוריה השלישית 50 עד 74, זה הכל באלפים. ההיי נקרא לו 75, רווח ומעלה. כרגע אני אקליק על פייסט כדי לקבל את הסינטקס המתאים. נמתין רגע. אני לוחץ גם על אוקיי פה. נעבור למסך הסינטקס. אני רואה שקיבלתי פה את הסינטקס המתאים. אני אריץ אותו. עכבר ימני, run all. הרצתי את הסינטקס. בפלט אני לא רואה איזשהו דוח מסוים, כיוון שלא הרצתי דוח. בסך הכל קיבלתי משתנה חדש. אני חוזר לקובץ הדמו, ואני רוצה לחפש את המשתנה החדש הזה בסוף. וכן אני רואה אינטקאט 2 נמצא לי כאן, וכבר הקטגוריות הוכנסו לתוכו. אם כרגע אני ארצה להפיק דוח על המשתנה הזה, אני אלחץ על Analyze, Descriptive Statistics, Frequencies, נבחר את המשתנה אינטקאט 2, זה שיצרנו אותו כרגע, נלחץ על Paste ליצירת הסינטקס, נעבור למסך הסינטקס, ואני מריץ כרגע רק את הסינטקס של דוח ה-Frequencies, לידי Run Selection, וקיבלתי מיד פה את הדוח. אלה הקטגוריות שכרגע יצרנו אותן. נדגים כעת את השיטה השנייה, את הדרך השנייה להפקה אוטומטית של קטגוריות, אבל זה מתאים רק למצב שהמרווח הוא קבוע. אם המרווח אינו קבוע, אנחנו נשתמש כל הזמן בדרך הקודמת של החלוקה הידנית. ניכנס שוב לפעולות האחרונות שלנו, נבחר את Visual Binning, ונבחר את אותו משתנה Income. כמו קודם, כאן כרגע אין הבדל. אני מקליק על Continue, קיבלתי אותו מסך שהכרנו אותו קודם לכן. אני אתן שוב ל-Bind Variable שם, נקרא לו InCut מקף תחתון 3 כדי להבדיל אותו מהקודם. Household Income in thousands, נקרא לזה פה Category. ועכשיו במקום לעבוד בשיטה הקודמת על ידי ההצבעה וביצוע ידני של קביעת המרווחים, אני מקליק פה בצד הימני למטה על Make Cut Points. כלומר, אני רוצה לבצע חיתוכים, והחיתוכים האלה יבוצעו בצורה אוטומטית. מה שצריך להגדיר פה, כאשר מדובר על Equal Width Intervals, זאת אומרת אינטרוולים שהמרווח שלהם הוא קבוע, הוא שווה, אני צריך להגדיר את ה-First Cut Point Location, כלומר, את הגבול העליון, את הקצה הראשון, נקודת החיתוך הראשונה. בדוגמה שלפנינו היא אמורה להיות 25. אני מקליק 25. מספר ה-Cut Points, מספר נקודות החיתוך. ובכן ככה, אם יש לי 4 קטגוריות, מספר נקודות החיתוך יהיה 3. כלומר, תמיד מספר נקודות החיתוך יהיה קטן באחד ממספר הקטגוריות, לכן אני אקליק כרגע על 3. ה-Width, יש פה איזושהי ברירת מחדל. אני מוחק אותה. הרוחב שלי, במקרה הזה הוא צריך להיות גם 25. אני מקליק על 25. אוטומטית הוא חישב לי את ה-Last Cut Point Location. אני מקליק על Apply. קיבלתי באופן אוטומטי את המספרים שקודם הכנסתי ידנית. אפשרות נוספת היא כרגע גם לבצע את ה-Labels בצורה ידנית, אבל לפני שאני אעשה את זה, אני אבחר כמו קודם ב-Upper Add Points את האפשרות Excluded, ואני אלחץ על Make Labels. קיבלתי באופן אוטומטי את ה-Labels. הקטגוריה הראשונה זה קטן מ-25, קטן, כלומר לא כולל 25, השנייה 25 עד 49, וכן הלאה. קיבלתי את אותם הקטגוריות, ה-Labels הם מעט שונים, כיוון שהם נוצרו בצורה אוטומטית. אני אקליק על Paste, אוקיי, כדי לקבל את הסינטקס. נחפש עכשיו את הסינטקס. הסינטקס נמצא לנו פה. זה ה-Visual Binning האחרון שלנו. אני מסמן אותו וכרגע מריץ אותו על ידי Run Selection.
אם נסתכל פה על הפלט, אנחנו נראה רק את הסינטקס. כדי לראות מה הוא באמת עשה, אנחנו נחזור לקובץ הדמו, נלך לסוף רשימת המשתנים, ואנחנו רואים שקיבלנו שוב את InCut 3. הוא מאוד דומה לקודם, הלייבלס הם טיפה שונים, כיוון שהם נוצרו בצורה אוטומטית. אם אני ארצה להריץ עליו שוב דוח, אני אכנס שוב ל-Frequencies, במקום InCut 2, אני אקח את InCut 3, ואני אריץ אותו, ואז אני מקבל דוח שהוא ממש זהה לדוח הקודם מבחינת ה-Frequencies, רק הקטגוריות, הלייבלס שלהם נראים טיפה שונה.